רדיו ארץ, הכי ישראלי שיש. עכשיו אנחנו אומרים בוקר טוב לדוקטור עופר ישראלי. בוקר טוב. המרכז הבינתחומי הרצליה, ואיתך נגיד רק מזרחן, המכון למדיניות ואסטרטגיה. איתך אנחנו רוצים לדבר על הפלישה הסורית, על הפלישה הטורקית בסוריה, אבל עוד לפני זה ברשותך כמובן על ענייני היום האחרים, ביקור של מייק פנס בארץ, אבל אבו מאזן ממשיך את הנתק, ממשיך את התוקפנות, ו... אמור להיפגש עם שרי החוץ של האיחוד האירופי, אצבע משולשת למייק פנס, לארצות הברית. כן, הנשיא, הראיס, איך שתגדיר אותו, הפלסטיני, מבין בהבנה שלו, היכולת שלו לקבל דיווידנדים כאלה ואחרים מארצות הברית לא קיימת, והוא למעשה שבר את הכלים, אפשר להגיד, ומנסה לפנות לאפיקים אחרים, לגורמים אחרים שיסייעו לו לממש חלק לפחות מהשאיפות שלהם. האם זה יצלח? אני חושב שהפלסטינים נכנסים למסלול לא נכון בראייה שלהם. יכול להיות שמדינת ישראל, אם תשכיל להתנהל נכונה, תוכל להשיג מההתנהלות הפלסטינית די הרבה הרבה מטרות שהיא לא יכולה הייתה להשיג בלעדי ההתנהלות שלהם. תן לי דוגמה, זה מעניין. מדינת ישראל כל הזמן טוענת שהצד השני למעשה נמנע ממסע ומתן ישיר והוגן. ואני חושב שהפרשנות להתנהלות הפלסטינית היום היא די תומכת בטיעון הישראלי. ולכן מדינת ישראל בשלב הזה נדרשת להבנתי להגדיר במדויק מהי המטרה הסופית שלה. של הסכסוך הזה, ולרתום כמובן את ארצות הברית, אבל בנוסף גם שתי מדינות משמעותיות, מצרים וערב הסעודית, שלמעשה נמצאות בסוד העניינים בנוגע למהלכים האמריקאים, ולאחר מכן להיכנס לתהליך של הגעה למטרות הללו, גם אם זה יאלץ את הצדדים, לכפות פתרון. לכפות פתרון על הפלסטינים. כן, זה אני חושב שהיה צריך לעשות בכל מקרה, כיוון שהפלסטינים להבנתי כבר מתחילת הסכסוך הזה, משחקים במגרש של הגדולים, בלי שום בסיס לעניין, לרצון הזה שלהם. לא יודעים, לא יודעים מה הם רוצים, לא יודעים להחליט, ואולי גם לא רוצים להחליט. כל מה שאמרת נכון, אבל גם מנכסים לעצמם יכולות שאין, זה לא בנמצא מבחינתם. והם צריכים מה שמוגדר אולי בעולם שלנו להתגמד לממדים האמיתיים שלהם. כן. וסך הכל איזשהו סכסוך מקומי של קבוצת אנשים שטרם התגבשה לידי מהות מסוימת, ולמעשה גוררת את האזור פה מלבד את האזרחים הפלסטינים, שהם למעשה הסובלים ביותר מכל התהליך הזה, בעיקר בעזה נגיד כיום, אבל גם גוררים את האזור פעם אחר פעם לסכסוכים אלימים, שיש להם מחיר מאוד מאוד יקר. בהחלט, אנחנו מכירים את המחיר הזה. עכשיו אני ברשותך רוצה לעבור איתך, דוקטור עופר ישראלי, לעניין סוריה. קודם כל זה גם קשור כמובן לארצות הברית, תכף נגיע באמת לפלישה עצמה הטורקית לסוריה, אבל איך זה מתאפשר? הרי ארצות הברית בעצם הניחה את ידיה לגמרי, לגמרי, כך זה נראה לפחות על פניו, מסוריה, עזבה את הכל. מה ש... קודם כל אתה צודק, אבל מה שיותר מעניין, למעשה הטורקים פלשו לסוריה, לאיזשהו מחוז שנקרא מחוז אפרין, שנמצא בגבול של מובלעת כורדית. כן, אבל מה שמעניין שלמעשה המיליציה הכורדית הזאת היא נתמכת על ידי ארצות הברית. זאת אומרת, יש שם כוחות כורדים, כוחות סוריה דמוקרטית, מה שנקרא, כך הם נקראים. היא הנותנת, כן. על ידי ארצות, כן, שהוקמו על ידי ארצות הברית. והמטרה שלהם ומומנו וחומשו על ידי ארצות הברית, במטרה להילחם בארגון דאש, וכיום, כמו שאמרת, למעשה, הפלישה הזאת, הפלישה הטורקית הזאת, היא למעשה מראה עד כמה האמריקאים לא רלוונטיים אולי
לא אולי, לא רלוונטיים, mm-hmm. וכמו שאמרתי, בנוסף לכך, המטרה הטורקית היא לפגוע באותה מיליציה שהיא הוקמה ונתמכת על ידי האמריקאים, וזו באמת תופעה מאוד מאוד מוזרה. זאת אומרת, אתה אומר שהמטרה היא לאו דווקא האינטרסים של טורקיה, של הצבא הטורקי בסוריה או מול הקורדים, אלא פשוט לפגוע בכוחות האמריקנים? בוא נגיד, בכוחות שנאמנים לארצות הברית? לא, לא זה מה שאמרתי. אני אומר שלמעשה המטרה הטורקית, צריך להבין, זה למנוע התבססות והקמת איזה שהם קנטונים ואזורים בשליטה קורדית, שיהיו גם מגובים על ידי כוח צבאי, ובהמשך אולי למנוע יצירה של רצף טריטוריאלי קורדי לאורך הגבול, כן. הטורקי-סורי בואכה עיראק, אבל גם לצד שני עם איזושהי גישה לים התיכון, ואז למעשה תתאפשר לקורדים בצורה כזו או אחרת רצף טריטוריאלי עם גישה לים, זה מה שהטורקים לא מוכנים לקבל. אבל מה שמעניין, שבמקרה הזה, היציאה או הכניסה הטורקית לסוריה, היא באופן ממש מובהק, כנגד כוחות שהם, כמו שאמרתי, הוקמו על ידי האמריקאים. זה מראה מחד, כמו שאמרנו, את למעשה החוסר היכולת של האמריקאים להשפיע על מה שמתרחש בסוריה, mm-hmm. אבל מצד שני גם ההתבססות של רוסיה במרחב, מכיוון שקשה לי להאמין שהטורקים היו פולשים לסוריה, mm-hmm. בלי הסכמה שבשתיקה מצד מוסקבה. כן, וראינו את אותה ועידת פסגה לא מזמן בין איראן, טורקיה ורוסיה, mm-hmm. עם פוטין, אז אולי אפשר באמת להסיק את המסקנה הזו. כן, כמה נקודות הייתי רוצה ברשותך להוסיף על התהליך הזה. צריך להבין שהטורקים באופן מאוד עקבי לאורך עשרות שנים יוצאים כנגד ההתבססות הקורדית גם בשטחם הם, כיוון שיש מיעוט קורדי גם בטורקיה, אבל גם כמובן בעבר בעיראק וכיום בסוריה. ומה שמעניין שבתוך כל הבוקה ומבולקה הזאת שמתקיימת, שמתרחשת בסוריה כבר מזה שנים, אנחנו רואים שיש פה איזשהו, אפשר להגיד, נקודת סיום כזאת שאנחנו כבר יכולים לצפות אותה. זאת אומרת, הכניסה, החדירה הזאת של טורקיה לסוריה, כמה שזה ישמע אולי מפתיע, היא דווקא מחזקת את השלטון של אסד, מכיוון שאני מתאר לעצמי שבשיח הזה, השיח השקט בין טורקיה לרוסיה, גם אסד היה שותף לשיח הזה, mm-hmm. וככל הנראה, היכולת של הטורקים להיכנס לסוריה בלי עימות כזה או אחר, התנגדות סורית, כן. כן, עם צבא אסד, היא למעשה נובעת מכך שהטורקים למעשה לוקחים צעד אחורה בדרישה שלהם, שאסד יפנה את כיסאו, מה שאומר שאנחנו ככל נראה נזכה, אם אפשר להגדיר את זה ככה, בהמשך שליטה של אסד, כן. בסוריה. זה בהחלט מעניין, אופר ישראלי, שיש פה איזושהי הסכמה מתחת לפני השטח, ודברים שרואים מכאן לא רואים משם. אופר ישראלי, הדוקטור אופר ישראלי, המרכז הבינתחומי הרצליה, תודה ששוחחנו. תודה לכם. רדיו ארץ, הכי ישראלי שיש.